הכדור והעץ. כשיוני היה בן 6, הוא קיבל ליום ההולדת כדורגל. זאת הייתה מתנת יום הולדת מיוחדת במינה. אבא הביא לו אותו מברזיל, כשחזר מנסיעה. הייתה עליו חתימה של השחקן הכי מפורסם במדינה. יוני הלך לגינה והראה בגאווה לכל החברים את הכדור המיוחד שקיבל. שלומי, שהיה הילד הכי גדול בכיתה, חטף את הכדור ובעט בו כל כך חזק עד שזה עף לשמיים, נחת על צמרת עץ גדול ונותר תקוע בין הענפים. שלומי רק משך בכתפיו והסתלק. הוא אפילו לא ביקש סליחה. במשך שעות עמד שם יוני ובכה. הוא יכול היה לראות את הכדור מציץ עליו מבין העלים. הוא חזר לשם ביום שלמחרת, וגם ביום שאחריו. גם שבועות לאחר מכן, כשהרוחות נשבו והגשם טפטף, עמד שם יוני, חיכה, וקיווה שאולי ישתחרר הכדור ויפול. אבל לא. הכדור נותר תקוע בין הענפים. מדי שנה, ביום ההולדת, היה מגיע יוני לבקר את העץ. הוא היה גדול, וגם העץ צמח. יוני בקושי הצליח לראות את הכדור. העלים של העץ הסתירו אותו. כעבור כמה שנים, הסתירו העלים את הכדור לגמרי, ויוני לא יכול היה לראות אותו יותר. ועדיין, מדי שנה, ביום ההולדת, היה חוזר לבקר את העץ, בתקווה שאולי יצליח לראות את הכדור. לפעמים אפילו היה עומד שם ומזיל דמעה. יום אחד פגש יוני אישה, והשניים התאהבו. הם התחתנו ועברו לגור במקום אחר. אבל מדי שנה, ביום ההולדת, היה לוקח יוני את אשתו לבקר את העץ. הוא היה מספר לה כיצד העיף שלומי את הכדור גבוה אל העץ, ואז פשוט הסתלק לו. ליבה נמלה עצב, אך היא לא אמרה דבר. עברו השנים, ולשניים נולדו ילדים. מדי שנה, ביום ההולדת שלו, היה יוני לוקח אותם אל העץ, ומספר להם את הסיפור על הכדור. ליבם נמלה עצב, אך הם לא אמרו דבר. ילדיו של יוני גדלו, התחתנו, והביאו לעולם ילדים. כעת היה יוני סבא. כשנכדתו הבכורה הייתה בת 6, הוא לקח אותה לבקר את העץ. סבא, שאלה, איך אתה יודע שהכדור עוד שם? אני מסתכלת ומסתכלת ולא רואה אותו. סבא, המשיכה, למה אתה זקוק לכדור? לא שיחקת כדורגל כל כך הרבה שנים. סבא, אמרה, גם אם הכדור שם, הוא בטח מאוד ישן. הוא בטח מזמן לא עגול. בטח יש בו הרבה חורים וקרעים. סבא, אמרה, שלומי בטח גם הוא סבא. הוא בטח לא זוכר מה קרה באותו יום. למה שלא נלך לקנות כדור חדש ונשחק ביחד בגינה? יוני הסתכל על נכדתו, פתאום חייך חיוך גדול. ביחד קנו כדור חדש ושיחקו ביחד בגינה. שניהם היו מאושרים. יוני מעולם לא חזר לבקר את העץ והכדור, אך הוא לעולם גם לא שכח.